עוד לא סיימתי את כל הדירה עצמה. עוד לא צילמתי את הכל. מראה לכם את הכל. מההתחלה, תראה כמה פחי זבל יש לו לבד. ארבע פחי זבל. פח אחד למחזור, פח השני לניירת. לא יאומן. אין דברים כאלה. אין. זה הכל בשטח שלו. הבית, הקומה למעלה. מיד אנחנו נעלה, נראה את הגג, איך הוא בנה אותה. דברים כאלה, אין בסביון אפילו דבר כזה, אין. והמקום הכי יקר יקר בסן דייגו. סן דייגו. המקום היוקרתי ביותר בקליפורניה. תכף אנחנו נעלה למעלה, ואנחנו גם, הוא יראה לי את המקום. הכל נקי, הכל מבריק. עוד מעט, תראי, הוא הכין את זה, מורה, ביד אמרנו אותו, בלה, בלה ועד דביני, בלה חילה, בלה זינג'ה רשן תארי. מורה? הוא גם. בלה חילה רשן. הוא אומר שהוא חייב לעלות אותי למעלה, לקומה השנייה, שם יותר יחד.